לפרס הכתיבה התורנית, פה לקראת הסוף תהיה לנו הפתעה, אבל נתחיל שוב. קודם כל, הפרס הזה נעשה בשיתוף העיתון שבתון, שנציגו יהיה דניאל מתתיהו, שאתה מוזמן לעלות, אתה מלווה אותנו הרבה שנים, ומי שפעיל ופעיל זה המנכ״ל של הליכות עולם, הרב שחר מתנה, פה גם אתה תעלה, מגיע לך הרבה מחיאות כפיים. ערב טוב, הכתיבה התורנית זו כתיבה שאנחנו למעשה, זו פרס למעשה שאנחנו כבר מקיימים זו השנה השלישית. זה התחיל כאשר נושא הכנס היה צדק חברתי במשפט התורה, זה המשיך בדיני מיסים במשפט התורה, והנה אתה, דיני פשיטת רגל והוצאה לפועל. ואנחנו שמחים מאוד על שיתוף הפעולה בין הליכות עם ישראל לבין אלון שבתון. נמצא כאן הסמנכ"ל שי מאור, שמצטנע ויושב לו שם בפינה, וגם אותו אנחנו נזמין לך. נמצא כאן איתנו גם מיכאל רט, האיש שעמד מאחורי קליטת כל המאמרים, בדק אותם וראה שהם עומדים באמת על פי הקריטריונים, 700 מילים ולא יותר מכך, אולי קצת יותר מכך. אז גם מיכאל מוזמן כאן לבוא לעלות, ונבקש מיושב ראש ועדת הכספים, יושב ראש המעמד, להזמין את הזוכים. בבקשה. אוקיי, אז מקום שלישי זכה רבי אלישי בן יצחק, והוא עסק בכתיבה תורנית בדיני פשיטת רגל והוצאה לפועל במשפט העברי. מקווים שיותר לא יהיו פשיטות רגל, אנחנו מספיק סבלנו בשנה האחרונה פשיטות רגל וכל הדברים, אבל די צריך להיות. פעם פה כן נותנים את המעטפות, אז חבר'ה, כדאי לעבור מ... איך אומרים? מיצירה תורנית לכתיבה תורנית, כי לפחות כאן נותנים את זה במקום התורנית. השני זה ירון מונגר, שהוא זכה במקום השני, וגם כן, כולם כבר לא דבר. גם כן, דיני פשיטת רגל רוצה לפעול במשפט העברי, המקום הראשון, פה יש לנו קצת הפתעה, קצת התבלבלו. המקום הראשון זכה הרב צבי סגרון. מדברים לא רק בכתיבה היוצרת, אלא גם לא פרס היצירה התורנית, אלא גם הכתיבה התורנית, ומכובד להעניק לו את הפרס סגן השר, שמשנה שפועל כשר הדתות. חבל כל הזמן, תקבל לי.